גילו אותי ש... במסגרת הדיבורים, דיברת נגד החיסונים. נכון. נכון. עכשיו, אני רב הקהילה. אוקיי. רבי עטרה. הקהילה שלנו הולכת בדרכם של גדולי ישראל, רב קניאבסקי, רב אדלשטיין, חכם שלום כהן, כן. בן עיר, מזוז, שמורים להתחסן. כן. לא ייתכן שהוא מרצה נכבד כמוך, לתוך הקהילה, שהולכת בדרכם של גדולי ישראל שמורים להתחסן ולדבר על... בפני הציבור נגד החיסון. רוצים לשמוע צד שני? לא. הם רוצים לשמוע צד שני? לא אתה. אנחנו לא... אני בהרצאה הזאת מראה שאנחנו לא סותרים גדולי ישראל, שגדולי ישראל... שהמקורות של גדולי ישראל הם אינם אמנים. צד שני נגד משה רבינו? נגד גדולי ישראל אין צד שני. Thank you.